מדובר בפיגוע. אתם צריכים בעניין הזה להילחם עד הסוף. למה אתה מתכוון? הרכב מתחיל עכשיו לנסוע מהר הרבה יותר, הוא מקרב את הכוונת הטלסקופית אל העין. וזה כאילו שהולכים לכבוש איזה יעד מבוצע בלבנון. אתה לא נותן לי טיפול, לא נותן לי סיוע, ובו זמנית אתה אומר עליי דאש. המקור